הקלאסיים. יום כיף לעצות פה וכיף שבאתם. באתי פה לפני 25 שנה, התבגרתי ואני רואה שחלק מהסטודנטים בא. זה מרגיש פורום כזה אינטימי, זה גם חדר כזה נורא נעים, אז ממש אפשר לנהל את זה כשיחה. נדבר קצת על מה שלומנו, מה קורה מסביבנו. יש כללה סינית שאומרת שתחיה בזמנים מעניינים, קיבלנו אותה בכל הכוח לדעתי בחמש שנים האחרונות, כי הזמנים הם נורא מעניינים. הכל משתנה, הכל מסביבנו משתנה. ואני יודע שהרבה אנשים מוטרדים מזה. ביום שישי ישבתי באולפן בערב ההשבעה של טראמפ, והיה קצת מוזר לשמוע את הקינות שעולות מכל הכיוונים על סוף העולם, והשמיים נופלים, ומי זה האיש הזה, שנייה נשיא ארצות הברית. אני חושב שאנחנו בפתחו של עידן שיש בו הרבה מאוד סיבות לאופטימיות. חלק מהעידן הזה כבר התחיל לפני 5-6 שנים כשהשינויים במזרח התיכון התחילו, אבל מבחינתה של מדינת ישראל, ואני אדבר בעיקר על מה שקורה מסביבנו, כי אני לא מומחה לחברה הישראלית. בתוך החברה הישראלית יש הרבה שאלות ששווה לדבר עליהן. אבל שם את זה אני לא לומד ואני לא משאיר את עצמי כמומחה. אבל לדבר קצת על מה שקורה מסביב, על השינויים הגלובליים, שאני חושב שלמדינת ישראל אנחנו באמת בהתחלת עידן של הזדמנויות אדירות. אני יודע שהרבה אנשים מאוד לחוצים ומוטרדים מהשינויים שאנחנו רואים מסביב. ואפשר להבין את זה כי לכולנו זה... יש איזו אי נוחות עם שינויים, אנחנו אוהבים להישאר עם מה שאנחנו רגילים. ובאמת מה שהיינו רגילים לו, ברוב שנות קיומה של המדינה הזאת, המזרח התיכון כמו שהכרנו אותו, לא קיים. לא קיים, איננו. אין מי שזוכר את המפה שהראו לנו בבית ספר, מזרח תיכון. אלון, תנסה רק את המפה עכשיו? תנסה אותו. שומעים? מי שזוכר את המפה של המזרח התיכון שלמדנו בבית ספר? לא רלוונטית. כל מה שהראו לנו שם במפה הזאת, כל החיות האלה שהופיעו בה, לא קיימות, ולא יחזרו להיות קיימות בימי חיינו. אז סוריה איננה, ולא תהיה כבר סוריה, ולא משנה איזה הסדר או מה יגמור, אם אי פעם תיגמר המלחמה בסוריה, ועוד נדבר קצת אחרי זה על המלחמה בסוריה, אבל ככותרת, לא נחזור לראות בימי חיינו סוריה שהכרנו. לא יושב בן אדם בדמשק וינהל את סוריה בגבולות שהכרנו בעבר. השקשוקה הזאת, אי אפשר להרכיב מן את הביצים כבר חזרה. עיראק איננה. עיראק היא שלוש מדינות היום. זה פורמלית מדברים על יחידה שנקראת עיראק, אין דבר כזה אמיתי. יש שלוש מדינות, יש מדינה שיעית, מנוהלת מבגדד, יש מדינה איסלאמית באמצע, ששווה לשאול מה יחליף אותה ברגע שדאעש יובס שם והוא יובס. יש מדינה כורדית בצפון, גם היא כנראה תהיה איזשהו סוג של אוטונומיה, אבל עיראק, שהכרנו, של סדאם חוסיין, אדם שיושב בבגדד, מנהל את עיראק שהכרנו, אין. אין לוב, לא תהיה לוב כבר, שלוש מדינות במקומה, סוניות. אין תימן, התפצלה שיעים, סונים, הכל משתנה. ולהרבה אנשים זה יוצר איזו תחושת חרדה. עכשיו, תחושת החרדה הזו גם מגובה גם בכלי התקשורת וגם בחלק מהפוליטיקאים שנורא אוהבים ללבות פחדים. כולם מדברים כל היום כמה מסוכן פה ואיזה איומים, איומים ונוראים מסתובבים סביב מדינת ישראל. חברו את זה לתרבות הפושים בטלפון, לא יודע כמה הם כן מנויים על זה, אני לצערי צריך להיות מנוי על הכל, ynet, וואלה, ערוץ 2, ערוץ, מה שאתם רוצים. האמת שזה יכול להטריף, באמת. זאת אומרת, אתה מנוי על הפושים האלה, אתה בתחושה שעוד שנייה המדינה מתפרקת. וההגזמה של העיסוק בכל אירוע שיש לו איזשהו רקע ביטחוני, בין אם זה עוד קירה או בין אם זה רקטה, מעצימה כל אירוע כאילו שיסודות קיומנו כאן מתערערים, ולא כך הוא. לא כך הוא. 2017, מדינת ישראל, מדינה של 8.5 מיליון בני אדם, מייצרת 36,000 דולר לנפש, ואין עליה איום קיומי. אין איום קיומי למדינת ישראל, בואו נתחיל מזה. ניישר את הקו, אף אחד לא עומד עלינו לחלוטנו. אין שום כוח במזרח התיכון שיכול לשנות את עובדת קיומנו כאן. יש הרבה שהיו רוצים, אבל אין שום כוח שיכול היום להפעיל מערכת שתגרום לכך שמדינת ישראל, כמו שאנחנו מכירים אותה, תפסיק להתקיים, שהוא יכבוש נתחים ממנה, שהוא ינצח אותה במערכה. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. עכשיו, אני יודע שזה לא... להרבה אנשים לא נוח עם הדבר, כי האיום הקיומי הוא נורא חמים ונעים, וזה ככה... שלולית שאנחנו מכירים והתרגלנו אליה. לפני כמה חודשים פתחתי כנס בוושינגטון, במילים האלה אין איום קיומי על מדינת ישראל, ובשורה הראשונה יושב שלדון אדלסון, ועושה לי פרצוף של הלו.
יש כאלה שמתפרנסים מהדבר הזה, מה אין איום קיומי? אין איום קיומי על מדינת ישראל, נתחיל מזה. וזו רווחה ענקית מבחינתנו. אין צבאות זרים שעומדים על גבולותינו. האיום המסורתי שמאז קומה של המדינה הזאת, 60 ועוד מעט 69 שנים, הטריד אותנו יותר מכל דבר. אין אף צבא זר לא עומד על גבולותינו. אף אחד לא מסוגל להפעיל מערכה צבאית שתכריע אותנו, שתכבוש אותנו, שתנצח אותנו. וזה רווחה ענקית מבחינתה של ישראל. יש הרבה אנשים רעים באזור, ואנחנו תכף נדבר עליהם, על גווניהם. אבל כשאני מסתכל על מדינת ישראל היום, לפחות מבחינה אסטרטגית, אנחנו נמצאים במקום הכי טוב שהיינו בו אי פעם. כי באמת שום כוח לא מסוגל להזיז אותנו מפה. חברו את זה לממשל האמריקאי החדש. שאני מאוד אופטימי לגביו, אני לא יודע כמה זמן הוא ישרוד. זאת אומרת, אני מסתכל, באמת זכיתי בנובמבר להיות בחדר שבו הוא הוכרז לנשיא בניו יורק. אני חושב שדונלד טראמפ מסמן הזדמנות אדירה לעולם ולישראל מבחינת שינוי מעמדה של, של המעצמה האמריקאית. הוא אולי יצליח לבלום את השחיקה של המעצמה הזאת, כי היא נשחקה קשות בשמונה שנות אובמה, גם כלכלית וגם בינלאומית. היא איבדה כמעט מעמד בינלאומי, מה שקורה לידינו בסוריה, אירוע סופר דרמטי, שבפעם הראשונה בתולדות העולם, ב-70 השנים האחרונות, קורה אירוע כזה דרמטי, וארצות הברית היא לא חלק ממנו. היא לא בשולחן בכלל. וזה חדשות רעות מבחינת ישראל. אני חושב שלטראמפ יש סיכוי טוב לשנות את מהלך ההיסטוריה בהקשר הזה. כמה זמן הוא יחזיק? שאלה גדולה. שוגרו כבר כמה טילים מונחים שרוצים לפגוע בו, וכמו שהאיש עצמו נראה, יש על מה לתפוס אותו גם, אז יכול להיות שאנחנו נבין בשנתיים הקרובות שהבחירה שלו במייק פנס לסגן נשיא היא אחת ההחלטות הכי דרמטיות שהוא קיבל, ומייק פנס יהיה הנשיא. אבל לפחות עכשיו, בהתחלה, ההתנהלות שלו בעיניי מסמנת שיש סיכוי שההיסטוריה שבה עברנו בעולם שאחרי מלחמת העולם השנייה, מעולם דו-קוטבי, עם מלחמה קרה, לעולם שבו יש מעצמה אחת, לעולם שבו המעצמה הזאת נעלמה, אנחנו נחזור לעולם דו-קוטבי. די ברור שטראמפ הולך לעשות עסקה, או ינסה לעשות עסקה מאוד משמעותית עם הרוסים. בעיניו ובצדק, האתגר המשמעותי ביותר בפני ארה״ב הוא סין, והוא רוצה לחבור אל הרוסים כדי לבלום את ההשפעה של הסינים, שמחזיקים כמעט את כל יתרות המטבע האמריקאי, שמחזיקים באגרות חוב אמריקאיות בהיקפים אדירים, ושהם בעלי החוב כמעט הכי גדולים של ארה״ב, יפן עברה אותם לפני חודשיים, אבל הם מחזיקים את אמריקה במקומות מאוד לא נעימים, וטראמפ מבין שזו הבעיה שלו ועם זה הוא צריך להתמודד. האם הוא יכול לעשות עסקה עם הרוסים? שאלה ענקית. כי יש המון המון מכשולים בדרך לעסקה כזאת. האם רוסיה תרתם לזה? בינתיים היא מאותתת שהיא לפחות פתוחה לדבר. מה תכלול העסקה הזאת? יש דברים שאנחנו יכולים לרחש. אוקראינה, גיאורגיה, פוטין ידבר גם על הבלטיות, סוריה, ומה שצריך לעניין אותנו זה מה יהיה עם איראן. לאן העסקה הזאת תוביל את איראן? טראמפ לא יכול לחזור מהסכם הגרעין. לחזור מהסכם הגרעין זה אירוע מורכב מדי, קשה מדי, זו עסקה בינלאומית, הוא לא יכול לחזור מזה. אבל הוא כן יכול לעשות את המצב כזה שאיראן לא תהנה מהסכם הגרעין. וזה אני חושב מה שמטריד אותנו. כי מה שקרה לנו פה בשנים האחרונות, זה ראינו את ארצות הברית עוזבת את המזרח התיכון, מפקירה אותו לידיהם של הרוסים והאיראנים, שבעצם מנהלים היום את סוריה ומתנהלים כמי שהם אדוני האזור, ואת הסיטואציה הזאת צריך לשנות. אבל בתוך המזרח התיכון הזה, עבורנו, עבור מדינת ישראל, יש המון הזדמנויות, כי מילת המפתח היום באזור היא frenemies. אין לי מילה בעברית. אויבים ידידים. frenemies, תסתכלו מה שמו מסביב. כל ברית תעלה על הדעת. כולם משתפים פעולה עם כולם, כולם נלחמים עם כולם, וזה בסדר. וכולם מבינים שזה המשחק. ו-frenemies זה אומר אחד שאני היום מסתכל עליו ואומר, לי ולא יש אותו אינטרס, ואני יודע שאני אלחם איתו עוד 3 שנים, וזה בסדר. אבל היום יש לנו את אותו אינטרס, ואנחנו יכולים לעבוד ביחד. אז טורקיה קונה נפט מדאעש ומלחמת בדאעש. אסד נלחם בדאעש ועושה עם דאעש עסקה על תדמור, וברגע שהוא מסתכל לחלב, דאעש גונב לו את תדמור בחזרה. רוסיה מחברת בין שתי האויבות הכי מובהקות, איראן וטורקיה, וזה בסדר, הכל עובר. זה מזרח תיכון שבו לישראל יש המון הזדמנויות, והיא גם מנצלת אותן. בצורה שהיא לא ניצלה אותן מעולם. כי היכולת של ישראל לפעול ולהגן על האינטרסים שלה במזרח תיכון מפורק
היא הרבה יותר גדולה. פעם כשהיינו תוקפים בסוריה, והיית בא לסוריה, מדינה מסודרת, שקטה, זורק בלילה 10 טון חומר נפץ על איזושהי מטרה, כולם היו מסתכלים לראות מה קרה. היום, כשאתה זורק 10 טון חומר נפץ במדינה שבה כל לילה 200 טון חומר נפץ פוגשים את האדמה, אף אחד לא שם לב אפילו.